מצב בני אנוש ובנות אנוש הולכים על שתיים הולכים על שלוש מה מצב בני אנוש הולכים על שתיים הולכים על שלוש מה מצב אמר השפן אני הולך יותר מהר ממך צב הצב המשיך ללכת המשיך ליצור הצב המשיך ללכת הצב המשיך ליצור בינתיים השפן רץ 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 ולפני הסוף ישב והתחיל עם אור הלך הצב הלך הצב והשפן הוא שכב על הגב ואז נרדם היה יום חם אוהב אז מה היה לנו שם? היה לנו צב אחד הולך הולך לאט היה שפן אחר נרדם לא בלט המשיך הצב ללכת ועוד ארוכה ארוכה הייתה הדרך אך בלט בלט הוא התקרב אל קו הסיום חלם השפן חלום חלם השפן חלום חלם השפן חלום וכך עבר כל היום בינתיים הצב צב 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 ציידים בינתיים הצב צב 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 צעדים והשמש השוקעת והצב חצה את הקו אז מה היה לנו כאן? היה שפן שישן ומה היה לנו שם? צב שהלך לאט אבל הלך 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 וחצה את הקו והשפן הקטן שכח לסגור הדלת השפן הקטן קיבל הרבה הרבה נזלת השפן הקטן נרדם והצב עבר מוסר אסכל תלך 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 בתלם אל תהיה בטל מוסר ההשכל תלך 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 בתלם אל תהיה עצל כי כמו שפן מהיר אתה יכול להירדם וכמו צב הולך לאט אבל עובר את המסוכות עובר בתלם אוהה זאת הייתה המעשייה על הצב ועל השפן ששכח לסגור הדלת בגלל זה קיבל נזלת והצב היה איתי אבל קטן והתקדם תעשה מה שאתה יכול תלך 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 אל תתעצל